ברשות כבוד ראש הישיבה הרב שפירא, ברשות הרבנים והדיינים שנמצאים כאן, בתוכם גם רבני הישיבה, ברשות חברי ושותפי בפיתוח של ירושלים, ראש עיריית ירושלים ניר ברקת, שמגיע לו יישר כוח גדול מאוד על 10 השנים האלה ועל התרומה הגדולה שלו לירושלים. סגן שר הביטחון, רב אלי בן דהן, יוצא בית המדרש הזה, חברי הכנסת ניסן סלומיאנסקי, מוטי אגב, בצלאל סמוטריץ', חברי מועצת העיר שנמצאים כאן, המשנה לראש העיר דוב קלמנוביץ', חבר מועצת העיר משה ליאון, חברת מועצת העיר סגנית ראש העיר יעל אנטבה, והציבור הנפלא שנמצא כאן. שני תפקידים מיוחדים מאוד יש לה לירושלים. מצד אחד, נבחרה ירושלים להיות המקום שבו יש קשר מיוחד בין עם ישראל לבורא עולם. ולא במקרה נבחרה ירושלים להיות המקום המיוחד. בזכות מסירות נפש עצומה של אברהם אבינו במעשה עקידת יצחק בהר המוריה. השיא הזה של עבודת השם הוא זה שהכשיר את המקום הזה להיות המקום המיוחד של נוכחות השכינה ועבודת השם של עם ישראל. ובעוד משימה אחת נבחרה ירושלים. ברגע שדוד המלך, לאחר שכבש את ירושלים, הפך אותה לבירה של הממלכה שהוא הקים, נבחרה ירושלים להיות החוט המקשר בין שבטי ישראל השנים. לא במקרה לא נתחלקה ירושלים לשבטים. היא הפכה להיות הדבק שחיבר את השבטים השונים בעם ישראל וחיבר אותם ביחד. למה דווקא ירושלים? יש עוד ייחודיות אחת לירושלים בנוסף לסיפור העקידה. ירושלים, כידוע, שוכנת בתווך, בגבול בין שני שבטים, שבט יהודה ושבט בנימין. שני השבטים שמייצגים את המשפחות השונות בתוך משפחת יעקב, משפחות שבתוכם דווקא היה מתח שהביא עד כדי אפילו מכירה של אחד האחים, אולי השיא של שנאת אחים בעם ישראל. ועל המתח הזה היה צורך לגשר. ודווקא שני השבטים האלה, יהודה ובנימין, נבחרו כדי לגשר על המתח הזה בין בני לאה לבני רחל, דווקא כאן בירושלים. למה שני השבטים האלה? כי התיקון לחטא הגדול של מכירת יוסף בא במעשה ויגש יהודה, שהוא היה מוכן להקריב את עצמו מסירות נפש כדי להציל את הבנימין, האח הצעיר, מהענף השני במשפחה. התיקון הגדול הזה הוא זה שאיחד מחדש את המשפחה, והתיקון הגדול הזה הכשיר דווקא את ירושלים, כי זאת שמחברת בין יהודה לבנימין, להיות המקום שלנצח יחבר שבטים שונים בעם ישראל. אנחנו חוגגים היום את היום המיוחד הזה, כ"ח באייר. ליום הזה יש משמעות מיוחדת עבור הציונות הדתית. קודם כל, אפשר להגיד שביום הזה התחילה הדרך המיוחדת מאוד של הציונות הדתית כאן בארץ ישראל, שמתוכה ובזכות היום הזה למעשה נוסד גם בית המדרש הזה, שהוא היה לב ליבה של התפתחות הציונות הדתית. כי כידוע, יום כ"ח באייר הוא יום עלייתו של רב קוק לארץ ישראל. היה סימן משמיים שדווקא ביום הזה הרב ומשפחתו עלו לארץ ישראל. ובעלייתם לארץ ישראל הם הביאו שתי בשורות. מצד אחד, הבשורה הרוחנית של עבודת השם. כבר מהרגע הראשון של עליית הרב לארץ ישראל היה ברור שחכם גדול הגיע לארץ ישראל, חכם גדול הגיע אז לאותו מקום, ליפו העתיקה. אבל הייתה פה עוד בשורה אחת. הדרך המיוחדת שבה הלך הרב קוק הייתה בה גם בשורה
של החיבור של חלקי העם השונים ביחד לארץ ישראל ולתורת ישראל. שני היסודות האלה, התרומה הענקית בהתפתחות עולם התורה בארץ ישראל, והתרומה הענקית בחיבור השבטים השונים בעם ישראל לארץ ישראל ולתורת ישראל, הם אלה שאפיינו את דרכו של רב קוק, ואלה שאפיינו את דרכו של בנו רב צבי יהודה, ואלה שאפיינו את דרכו לאורך השנים של בית המדרש הזה, שהעמיד תלמידים רבים לתורה הזאת, שמחברת ביחד את תורת ישראל, את ארץ ישראל ואת עם ישראל. עברו לא מעט שנים, והגיע כ"ח באייר של מלחמת ששת הימים. גם כ"ח באייר הזה היה תאריך חשוב שאין כמוהו בהתפתחות של התורה הזאת, תורת הציונות הדתית. כי שחרורה של ירושלים ושחרורה של יהודה ושומרון וחבל עזה ורמת הגולן הביאו איתם בשורה חדשה. התלבטו מנהיגי מדינת ישראל אז, במהלך ההתחלתי של המלחמה, האם להיכנס לעיר העתיקה או לא. היה ויכוח, ויכוח קשה, מי שקורא את הדיונים מישיבות הממשלה בימים האלה רואה עד כמה היה חשש גדול. אמרו, לא פחדו שלא נצליח לכבוש, פחדו מה יקרה ביום למחרת, אמרו שמה נצטרך להחזיר, אומות העולם ילחצו עלינו, אין סיכוי שיכירו בזכותנו על ירושלים. אפילו מנהיגי ציונות הדתית דאז שישבו בממשלה אמרו, אולי נעשה אותה בינלאומית, לפחות זה עדיף מהמצב שיש עד המלחמה. ובסוף החליטה הממשלה, כן משחררים ונכנסים לעיר העתיקה, לכותל, להר הבית. הייתה פה אמירה, זכותנו על המקום הזה תגבר על כל סכנה ועל כל איום, והייתה פה אמונה גדולה בסופו של דבר שנוכל לה לא רק במעשה הצבאי, נוכל לה גם להיאחז במקומות האלה ולא לשחרר אותם לעול מעט. והתברר שמי שמאמין לא מפחד, התברר שלאמונה הזאת היה שכר גדול. חזרנו למקומות הכי קדושים לעם ישראל. הייתה פה אמירה מאוד משמעותית של שלב חדש בעבודת השם, ומהרגע הזה והלאה הפכה הציונות הדתית במידה רבה לכוח המוביל של החיבור הזה חזרה לשורשים האלה, לירושלים, חזרה למקומות השונים ולאזורים השונים בירושלים, ליהודה ושומרון ולחבלים אחרים של הארץ הזאת. אבל עוד מעשה אחד קרה באותו כ"ח באייר, שבזכות המעשה הזה אני עומד כאן לפניכם. המעשה הזה, החיבור לקדושי ישראל במלחמת ששת הימים, הוביל למהפכה עצומה בחלק של יחדות הגולה, שכבר נחשבה שלא תחזור לעולם לחיק היחדות. במקום שאני גדלתי, שהושקעו עשרות שנים כדי לנתק אותנו מכל שורש יהודי, גודל הניצחון הביא להתרוממות הרוח שממנה במידה רבה התחילה תנועת המחתרת היהודית בברית המעצות, שאני הקטן זכיתי עוד להיות חלק ממנה עוד כשהייתי תלמיד תיכון בשנות ה-80. וגם כאן ציונות הדתית הלכה חלוץ בפני המחנה והבינה את גודל השעה, והייתה למעשה הקבוצה הראשונה בעם ישראל שהושיטה את היד לאותה יחדות הדממה של ברית המעצות, והשקיעה השקעה עצומה בניסיון לפרוץ את מסך הברזל. וכשבאמצע שנות ה-80, אני עוד נער, תלמיד תיכון, התחלתי ללמוד עברית אז במחתרת, והתחלתי להבין מה המשמעויות של המילים האלה, של ירושלים, של ציונות, של ארץ ישראל ושל עם ישראל, לא פיללתי שאני אזכה ואני אעלה לארץ ואעמוד כאן כשר ירושלים בממשלת ישראל. נס גדול התרחש בעם ישראל
בזכות המאמץ הגדול שהובל על ידי בני ציונות הדתית, גם בהיאחזות המחודשת שלנו בירושלים וביהודה ושומרון. תסתכלו מה קורה, איך פרחה ירושלים, מעולם היא לא הייתה כזאת. ותסתכלו מה קורה היום ביהודה ושומרון, עשרות אלפי יהודים מייצרים מציאות שכולם כבר מבינים, אין מזה דרך חזרה. גם מי שחלם להחזיר את החבלים האלה היום מודה, אין מזה דרך חזרה. והנה התברר שזה אומנם לוקח זמן, אבל עם הנצח יש לו סבלנות. אנחנו 3,000 שנה בירושלים, אז יכולנו לחכות 50 שנה, והנה בשנת 51 גם העולם מתחיל להכיר בעובדה הזאת שחזרנו לכאן ולא נזוז מכאן לעולם. ועוד פעם בכ"ח באייר אנחנו מתחילים את האירוע הזה שימשך גם למחרת, של השגרירות ארצות הברית, מעצמה מספר אחת בעולם, כאן בירושלים בירתנו. כל אלה שפחדו ואמרו יכריחו אותנו לצאת, או אולי הכי טוב יעשו את זה עיר בינלאומית, היום אנחנו רואים בסוף אומות העולם באים ומכירים, כי אם עם ישראל בטוח בצדקת דרכו ובזכותו, בסוף גם העולם יכיר בזה. ייכנס כאן תכף לאולם ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו. יש לו זכות עצומה במהפכה הגדולה הזאת שמתרחשת בימים האלה. יש לו זכות עצומה גם בפריחה של ירושלים בשנים הרבות שבהם הוא ראש ממשלה, ובפריחה של התיישבות יהודית ביהודה ושומרון. אבל יש לפנינו גם אתגרים חדשים. זה נכון, אומות העולם מתחילים להכיר בירושלים. אבל אני מגיע לכאן היום משני אירועים, כבוד הרבנים. אירוע אחד הוא אירוע שכולכם מכירים. אירוע של ריקוד הדגלים בעיר העתיקה והעצרת בכותל, שהיא אולי האמירה הכי גדולה של הציונות הדתית ביום הזה של כ"ח באייר, יום מחודש של ירושלים. ושאומר חבר הכנסת יוגב בצדק, יצא מבית המדרש הזה. לזה כבר התרגלנו. אבל האתגר הגדול שלנו, שכ"ח באייר ויום ירושלים יחזור להיות חג של כל שבטי ישראל ושל כל עם ישראל. זה חובתנו, כמו שמשמש היום יום העצמאות. ולכן בדרך לריקוד הדגלים עברתי יחד עם ראש העיר באירוע נוסף בארנה, שהוא בסגנון אחר, ושבאו אליו ירושלמים ולא ירושלמים רבים, חילונים ומסורתיים, לחגוג את חגה של ירושלים. והאתגר הגדול של כולנו כאן למצוא את הדרך בשנים הבאות, כדי ששתי המשימות האלה שוב ידורו למעשה ביחד. מצד אחד התעצמות והתפתחות עצומה של עבודת השם והתפתחות של תורת ישראל, ומצד שני שוב תתחזק מעמדה של ירושלים כזאת שתחבר ביחד את שבטי ישראל השונים. זכינו, וירושלים היא עיר, ורמז לזה גם ראש העיר, והוא התמודד עם זה בהצלחה במשך 10 שנים שהוביל את העיר. ירושלים היא עיר של ניגודים רבים, של אותם השבטים שונים שכולם חיים כאן ביחד. ולפעמים גם כשחיים ביחד במשפחה, גם קצת רבים על המקום תחת השמש. והאתגר הגדול שלנו כאן בירושלים, למצוא את היסוד הזה, שיאחד את כולם ביחד, יאפשר לכולם ביחד להצעיד את העיר הזאת קדימה, כי באמת ירושלים לא נחלקה לשבטים. זה תפקידנו כאנשי ציונות הדתית. זאת התורה שרב קוק האבא ורב קוק הבן למעשה ייסדו בבית המדרש הזה. ובעזרת השם אני בטוח, אם יכולנו לחולל את הניסים שאנחנו היום רואים את התוצאות להם, אם רואים את ההתפתחות העצומה הפיזית של ירושלים, אם רואים את התפתחות ההתיישבות ביהודה ושומרון, אם אני יחד עם עוד יותר ממיליון יהודים זכינו לעלות ארצה ולפרוץ את מסך הברזל, אם כל זה עם ישראל הצליח לעשות, אם כל זה ציונות הדתית הצליחה לעשות, אין ספק
שנצליח במלאכה הזאת של לחבר את כל שבטי ישראל ביחד בירושלים ובארץ ישראל כולה מחדש לעם ישראל, לתורת ישראל ולארץ ישראל. חג חירות ירושלים שמח.